תודה רבה לך. תודה, עודד. עכשיו לעניין אחר לחלוטין, המשטרה חוקרת מנהל בית ספר ויועצת בבית הספר שלא דיווחו על מצוקתה של תלמידה בת 16 שהתלוננה באוזניהם שהיא קורבן להתעללות פיזית ונפשית של שני בני כיתתה במשך חודשים ארוכים. העיתון ידיעות אחרונות הביא הבוקר את סיפורה של הנערה שאיימה להתאבד בדברים שפרסמה בדף הפייסבוק שלה. אחר הצהריים שוחחנו איתה. שלום עודד. עברו עלייך שנתיים מאוד קשות. נכון. ספרי לי, מה עשו לך הנערים מהכיתה שלך? הייתי מגיעה לכיתה, הם היו מתחילים לקלל אותי בקללות, כאילו, הם אומרים לי דברים כאילו ממש אכזריים, עם זה שהם ישברו לי את הפרצוף גם ככה שהוא שבור, הם ישברו לי אותו עוד יותר, הם היו צוחקים על השיער שלי, על המראה של הגוף שלי, ואז זה הגיע לשלב שהם פשוט היו באים והיו נותנים לי מכות, היו מכים אותי. ובני כיתה נוספים ראו את כל זה? התלמידים היו רואים, אבל הם היו רואים את זה בגדר של צחוק, הם היו צוחקים על הדבר הזה. באיזשהו שלב את דיווחת למורים שלך, ליועצת בית הספר, למנהל בית הספר? היועצת והמורה וכולם היו יודעים, זה היה קורה בשיעורים של המורה שלי לאומנות. היא הייתה רואה את זה, אבל היא פשוט לא הייתה עושה כלום, היא הייתה מעבירה את זה כאילו כמובן מאליו, היא לא הייתה... כאילו, היא לא הייתה מדווחת את זה לאף אחד, כאילו היא... ואת דיווחת את זה לדרגים הבכירים יותר בבית הספר? את האמת אני ניסיתי כמה פעמים להגיד למנהל בית הספר שלי, אבל פשוט תמיד היו אומרים לי, הוא בשיחות, הוא לא יכול לדבר איתך כרגע, ותמיד היו אומרים לי, כאילו תצאי מההנהלה, מבניין ההנהלה. ההורים שלך היו מודעים למה שקורה איתך בבית הספר? לא הייתי מספרת לאף אחד. מדוע? כי פחדתי, הם היו מאיימים עליי. מה, שלא תספרי לאף אחד? כן, הם היו אומרים לי, אם תספרי, אנחנו נפוצץ אותך עוד יותר. ואז לפני זמן קצר העלית סטטוס בדף הפייסבוק שלך. כן, העליתי סטטוס בפייסבוק וכתבתי ש... כאילו פשוט קשה לי, הם הראו לי את החיים, הם עשו לי אותם, וכמה אפשר לחיות שאנשים אכזריים כאלה, ילדים אכזריים באים ומכים אותך ומקללים אותך בצורות הכי אכזריות שיש. זה היה כל כך נורא שחשבת שמוטב לא לחיות במציאות כן, הזאת? כן, כי... אי אפשר היה לחיות במציאות כזאת שתמיד אני הייתי נכנסת לכיתה והיו מרביצים לי והיו מקללים אותי. כאילו, אני שואלת את עצמי, כאילו, מה עשיתי להם רע? כאילו, מה, המראה החיצוני שלי, אז זה לא בא להם טוב לעין, אז הם פשוט מרביצים ומכים ומקללים, כאילו. מישהו מהנהלת בית הספר פנה אלייך בעקבות מה שכתבת בדף הפייסבוק? את האמת, אף אחד לא פנה אליי, עד שאחותי הקטנה שלומדת איתי ביחד בבית הספר, פשוט ראתה את הסטטוס בפייסבוק והוציאה אותי מהכיתה. כאילו, ראתה אותי כבר מאוד בוכה. אני חייב להסביר לצופים שלנו שאנחנו מצלילים את הפנים שלך, כי כך קובע החוק. אבל אני חייב לומר לך שאת עושה מעשה מאוד אמיץ כשאת באה ומספרת את הסיפור הזה. את יכולה להסביר לי מדוע את מספרת את הסיפור הזה? כי אני יודעת שיש הרבה ילדים אחרים שמתעללים בהם. ופשוט אני אומרת, די, כאילו, זהו, שזה יהיה הסוף, כאילו. כמה אנשים יכולים להיות רעים? אנחנו הטובים ואנחנו צריכים לנצח את זה, לא הם, הם הרעים, כאילו, בכל הסיפור. ופנו אליי מלא ילדים, ופנתה אליי גם ילדה, והיא אמרה לי, בזכות הצד שאת עשית, אני פשוט עשיתי גם את הצד הזה, ואני אקח את הצד הזה, ואני ממש מודה לך, כאילו. היא אמרה לי, בזכותך הכל, כאילו. את מתכוונת לחזור ללמוד בכיתה הזאת? לא. לא תוכלי לחזור? אני לא יכולה לחזור כי יש תגובות של ילדים ואי אפשר שכאילו... לא, אני לא ארגיש גם בנוח. אני רוצה להודות לך מאוד על הדברים הללו. גם אני רוצה להודות לך, תודה. סיפור מעניין. אנחנו יוצאים עכשיו לעוד הפסקה אחת.